זיו. אז ככה, אני אעשה לכם דוגמאות של להקים. אני חדשה, לא העליתי עוד אף סרטון. זה הסרטון הראשון שלי ואני מקווה לעבור אותו בשלום. כי ניסיתי הרבה פעמים ואף פעם לא יצא לי טוב. פעם אחת יצא לי טוב אבל לא שמעו את הקול שלי. פעם אחת התקשרו אליי באמצע ולא הצלחתי לחתוך או משהו כזה. אז עכשיו אני מקווה שיצא לי טוב. אם יצא לי טוב, סימן, אם אתם רואים את זה, סימן שיצא לי טוב בעיניי. אז ככה, מה שאני אעשה לכם עכשיו זה אולסטאר. אני אלמד אתכם איך עושים נעל אולסטאר. אני כבר הכנתי את הדוגמית, לא דוגמית, סליחה, הכנתי את הבסיס. הבסיס, שימו לב, בסיס מורכב משתי אלה. אני עושה אולסטאר לבלחון. ככה. שבעצם אני מורחת לק שחור על הכל, ואז אני עושה פרנץ' בלבן. אני כבר עשיתי כי לא רוצה להאריך את הזמן, ושיהיה כמה שיותר מהר. עכשיו, אנחנו נעשה עם זה לק פרנץ', אלו מספר. לא אמרתי לכם, אבל זה מספר 43 של דליה, וזה לבן של לק עדן של שיק, מספר 31, הוא לק עדן. אז ככה, שימו, זה לק מסורטט לבן. אוקיי? יש גם בירוק, יש גם באדום, יש בכל הצבעים שתראו, יש גם בשחור. אני כל הזמן מנהרת אותו, כי לי, אם אני לא מנהרת, אז המקלון שלו יוצא. המברשת יוצאת, נשארת רק עם קק. גיליתי שזה יפה. אוקיי, שימו לב. כשאתם רואים זו מברשת מאוד דקה, שמכאן אני עושה את האולסטאר. אני מתחילה לעשות איקסים, אבל איקסים מחוברים. תראו, רואים? כך. ככה. לא רואים את זה טוב, רואים את זה מטושטש. הנה, רואים בלי לכלוך, בלי כלום, איך שצריך. טוב, אז אני מקווה שיצא לי טוב, ובעיניכם גם. אז אני הייתי ותודה שצפיתם, ביי.